פרק ג' שער הבחינה, פרק שלישי, הדרכה כיצד להתבונן בברואים. הסתכלות נכונה בבריאה מוכיחה את עוצם החוכמה והיכולת של בורא. אולם השאלה כיצד יש להתבונן בברואים, נענה. כי ההתבוננות בברואים היא העיון בארבעת יסודות העולם, שהם אש, רוח, מים, עפר, והעיון בתולדותיהם, כלומר בבירואים שכולם מורכבים מארבע יסודות האלה, והעיון בתכונותיו של כל חלק וחלק של נברא. אתם יודעים, העולם נברא מארבע יסודות, עפר, אש, רוח ומים. לא ניכנס עכשיו לפרט ולהסביר את הדבר. עכשיו, מכך נוצרים דברים, כשכל דבר מורכב גם הוא. אם כן, הוא הסביר בהתחלה שאתה לא צריך להיות כזה איש מדע או פילוסוף גדול כדי להתבונן, אלא כל אחד לפי רמת ידיעותיך וכוח הבנתך. אם כן לעניין, בואו נגיד יש עץ. העץ גם הוא מורכב מחלק ונרקים. יש לו שורשים, יש לו גזע, יש לו ענפים, יש לו עלים, יש לו פרחים, יש לו פירות. בכל אחד מהפרטים אתה יכול וצריך להתבונן, ואז מכל אחד מאותם פרטים אתה תראה את החוכמה האלוקית הנמצאת בו והקשורה ביתר החלקים שאיתם הוא נמצא ביחסי גומלין. ברור? זאת הדרכה כללית, סכמה. מהי השלב הבא? השלב הבא, איזו תועלת יכול האדם להפיק ממנו? אז מאחר וכל הבריאה נבראה בשביל האדם, שלב ההתבוננות הבא יהיה איזו תועלת אתה יכול להפיק מזה. מהעץ עושים עצים, חלק גדול של הבנייה בעולם עד היום זה מעץ, למרות שיש לנו היום הרבה דברים אחרים, אבל פעם בעבר הכל היה מעץ, אם כן יש לך תועלת אחת. וכך בכל עץ יש תועלות מסוגים שונים עבור האדם, עד כמה שידיעותיך מגיעות. ובכוחות התמונים בו. בעץ הזה יש כוחות שונים. יש עץ שהוא בשביל רפואה, יש עץ שהוא בשביל אוכל, יש עץ שהוא בשביל צבעים וכדומה. הוא בצורתו, תראה את הצורה של העץ. הקדוש ברוך הוא ברא לעצים צורות שונות, יש עצים גבוהים, יש עצים רחבים וכדומה. נתתי לכם שאלה בפעם הקודמת ואני מניח שחשבתם, למה לעצים יש שלכת? אתה רואה עצים עם שלכת, עצים בלי שלכת. שוב, אנחנו מדברים על דברים שאתה צריך לעשות בהיגיון. לא איש מדע, לא מדען, לא כלום. בשכל שלך תחשוב מה התועלת בזה. ובכן, עצים שיש להם עלים גדולים, ושמגיע החורף ויש רוחות חזקות, העץ יעקר, הענפים ישברו. אם תבוא לרוח חזקה ויש לו הרבה עלים, הוא מגלה כושר התנגדות. שטח מגח גדול מאוד עם הרוח, העצים ישברו. בעונה הבאה לא יאפץ. הענפים ישברו. כשתגיע עונת הפירות, לא יהיה שום פירות, לא יהיה ענפים.
אז חוכמתו התברך גרמה לעץ הזה שיפלו לעלים, שבהרוח היא מוצאת ענפים בלי עלים, לא קורה כלום, אפילו ענפון אחד קטן לא נשבר. במקומות שיש שלג עוד יותר גרוע, השלג נשכב על העלים והעץ נשבר. כשתעברו אחרי שלג תראו איזה עצים נשברו ואיזה לא. עצים שיש להם שלכת אף פעם לא נשברים, אף פעם, כי אין לשלג על מה לשכב, על ענף כמו יכול לשכב. זה מה שהוא אומר כאן בצורתו. לכן למשל באזורים עקרים שיש הרבה גשם והרבה שלג, יש עצים מה שקוראים להם מחתנים. ואתם תראו יש עצים גם כאן גודלים שעלים שלהם הם כמו מחט כאלה דקים דקים, כן? למה? כי השלג נופל בהם, לא נדבק עליהם, הרוח עוברת בין העלים, לא דוחף את הענפים. כלומר הקדוש ברוך הוא בכל עץ יצר בו חוכמה בצורתו. אם בן אדם יתבונן טוב בענפים הוא יראה חוכמה נפלאה. שהמהנדסים רק עם התפתחות חוכמת ההנדסה הצליחו להבין שהצורה של העצים והצורה של הענפים עומדת לפי כל כללי ההנדסה המודרנית. אתם תתבוננו, תראו שזה בנוי בצורה ש... קום זה חלוקת משקל, כדובר, קונסטרוקציה, נו? יש כללים, קונסטרוקציה. ואז תבינו גם למה כל העצים והענפים הם עגולים. כתוב בגמרא, אין בטבע הדבר מרובע. כי דבר עגול הוא לא מגלה התנגדות לרוח וללחץ, זה גולש מסביבו, העיגול מאפשר לו לקבל לחץ בלי להתכופף. אם הוא היה ישר קיר ריבוע הוא היה אופן. תבונן אתה בצכת שלך. ולכן רק אחרי שהם למדו את כל הכללים אז הם הצליחו להבין שאפילו בתוך היד, בתוך היד הם עושים כמה עצמות. אם פעם תראו תמונה של שלד, תראו תמונה של העצמות, אז תבינו שזה בנוי לפי הטכניקה שבונים היום קשרים. יש לזה כללים מנדסיים, שזה נותן את הכוח לעצם, וכל המפנים מגידים לפי כל כללי המנופים, אם אתם זוכרים משהו ממכניקה קלאסית. הכל, בצורתו. ובמטרה שלמענה נברא, שוב עד כמה שאתה יודע, רוב הדברים אתה לא יודע. רוב הדברים אתה לא יודע. מטרה למענה נברא. אם כן יש עצים שהם נבראו לתת אוכל לחיות שגודלות על ידם. החיות שגודלות על ידם, יש עצים שהם נבראו בשביל ציפורים לעשות כן. לא על כל... עץ הציפור עושה כן, היא יודעת פה. יש מקומות שרק החסידות עושות כן על סוג מסוים של עצים שיכול להחזיק את הכובד שלהם וכדור. תתבונן, תראה בשביל מה נברו וכדור. לכן זה גודל והולך עם הידע האנושי. לא ידענו פעם שכל העצים, כל הירוקת ממנה באה חמצן. היום אנחנו מבינים עוד מטרה חוץ מהכל, שבאדם ישאל המטפס הזה או העץ הזה איזה תועלת בו. קוראים לזה היום ריאות ירוקות. היום אנחנו יודעים שכל דבר ירוק הוא מביא לנו את החמצן. אבל כמו שדיברנו, בשכל שלך תעמוד ותתבונן, אז פתאום תראה בזה תועלת. ולכן גם כמו שהוא אמר כאן בצורה של הפירות, פירות שונים, פירות שונים, אחד ורוד, אחד אדום, אחד כתום וכדומה. למה? זה נותן לבן אדם טעם באכילה.
נותן לבן אדם טעם באכילה, זה משהו מושך את העין. ולא זו בלבד, יש להם גם ריח. ריח. לכל פרי יש לו ריח מסוים. זה הכל ליהנות בהם בני אדם, כמו שעושים בברכת אילנות, כמו שאתם זוכרים. ברא אילנות ופירות, ליהנות בהם בני אדם. זה נותן לבן אדם. ולכן אתם תראו שאחד אוהב את הפרי הזה, השני אוהב את הפרי הזה, השלישי את הפרי הזה. זאת אומרת, זה מושך אותו. זה נותן לו טעם, זה נותן לו ענה. כל אחד נקרא בצורתו. אם הקדוש ברוך הוא בורא את כל הפירות באותה צורה, זה המשעמם. זה עלה את האדם אטרקציה. נתן לו. לכן תראו, הבהמה לא אכפת לה מזה. הבהמה תיתן לה כל הזמן, נגיד, שעורים וכדומה. לא אכפת לה. היא לא מחפשת גיוון. כל הבהמות. אם אתם תראו את הציפורים, מי שיתבונן טוב יראה תמיד יאכל את אותו עשב, אותו גרעין וכדומה. האדם הוא צור אחר. אז הקדוש ברוך הוא ברא לו פירות שונים, צבעים שונים, בעונות שונות. ואז באדם שיתבונן, פתאום הוא רואה, יש פירות שדווקא בקיץ, יש פירות שדווקא בחורף, הוא רואה שחוכמתו התברך, דאגה שכל השנה יהיה לך פירות. הוא מתחיל להבין שכולם בחוכמה עשית. זאת ההתבוננות. הוא רואה שהקדוש ברוך הוא סידר כל הדברים בצורה. ושוב, כמה שהחוכמה תגדל, התבונה תגדל. אנחנו פעם לא ידענו מה זה ויטמין C, בכלל לא יודעים מה זה ויטמין C. וכמובן שאף אחד לא ידע שבפרי הדר יש ויטמין C, ודאי ודאי שלא ידעו שזה טוב נגד הצטננות וחיסון וכדומה. אבל אחרי שאתה יודע א' ב' ג' ד', אתה אומר, אוי, וואי, בדיוק פרי הדר גודל בחורף. בדיוק פרי הדר שבו יש ריכוז הגדול של ויטמין C גודל בחורף. ובדיוק אומרים שבחורף באדם צריך ויטמין C, זה טוב נגד הצטננות. אז תראה איך הקדוש ברוך הוא נתן לך בחורף, בתוך פירות, הויטמין C. לא פלא, בקיץ זה לא נמצא. בקיץ צריך משהו בקיץ. כל ידיעה שמצטברת לך, שמצטרפת לך, פתאום אתה תסתכל ותראה אותה, את חוכמת הבריאה. והעיון ברוחניות המפוארת של העולם הזה. מה זה הרוחניות? אנחנו מדברים עכשיו על גשמיות. מדברים על עצים, על פרחים, על... אז יש כאן פרשן אחד שאומר, היא נשמת כל הנבראים שעל ידה יש להם קיום. לא רק על אדם בעלי חיים וצמחים יש נשמה, אפילו לדומם יש רוחניות מסוימת, כמו למשל האפר, מצמיח. אולי, אני לא יודע, כי הספר עבר תרגומים, הרי הוא נכתב קורא בערבית. אולי כוונתו ברוחניות המפוארת, זה גם בתרגום הקודם, הכרת רוחניות העולם הזה וגשמותו. הרי אנחנו עכשיו עוסקים בעולם המאוד מאוד גשמי. אולי הכוונה שלו היא כזאת. כלומר, אתה תגיע להכרה מתוך הראייה שחייב להיות כוח רוחני שמנהיג את הכל. מנהיג. מה שחז"ל אמרו, אין לך כל עשב ועשב שאין לו מלאך שאומר לו גדל. אתה תגיע להכרה שהכל בנוי על עולם רוחני. חייב להיות. כי אם לא, איך הכל עובד בזמן מסוים? איך? קוראים את זה ויסות. ויסות. יש פרחים שגודלים בחודש הזה, כל שנה באותו חודש. יש פרי גודל בחודש הזה, כל שנה באותו חודש, וכדומה. איך? אם אין כאן איזה רוחניות שמנהלת את זה, למה לא נוצר מצב מקרי שהכל יהיה בחודש אחד או בזמן אחד, וכדומה וכדומה? וככה זה בכל מקום. כי אם היה מצב כזה, החיות היו מותות מרעב, כבר לא מדבר על בני אדם. החיות, הציפורים, היו מתים מרעב, אם כל הפירות היו רק בחודש אחד או רק בעונה אחת. אז הקדוש ברוך הוא סידר,
שהכל מסודר, הכל מאורגן. ובמה שכל הנבראים קשורים זה בזה, זה מה שקוראים בימינו מדע האקולוגיה, איך כולם קשורים זה בזה. וביתר עמקות יש מצבים שנקראים סימביוזה, שיצור אחד תלוי בשני בקשרי גומלין, א' לא יכול בלי ב' וב' לא יכול בלי א', האחד משרת את השני, ואנחנו נראה בהמשך את הדוגמאות. ובתכלית השלם שלמענו נברא העולם, שהוא עבודת הבורא יתברך. אז אם תלך דרגה אחר דרגה, כמו שביאר הרמב״ם בהקדמה לסדר זרעים, אתה בסוף בשכל שלך תגיע להבנה שהגיע גם אברהם אבינו, שלמעשה כל אותם נמצאים נבראו כדי לאפשר לאדם לעבוד את השם. וההתבוננות בהפכים השונים הנמצאים בעולם, שכולם קשורים זה בזה ונצטרכים לקיום העולם. אז אתה תתחיל לראות שהעולם בנוי גם על הפכים. יש דבר שהוא מתוק, יש דבר שהוא מלוח וכדומה. יש דבר שהוא יבש, יש דבר שהוא רטוב. ושוב, הם קשורים זה בזה. אם הכל היה רטוב, הגשם לא מתייבש אף פעם, תמיד נשאר דם הבוץ. אז הקדוש ברוך הוא ברא דבר שהוא מייבש, כמו רוח וכמו חום. אם היה רק חום ורק רוח, הייתה נהיית בצורת, כמו שלצערנו יש הרבה פעמים. והכל היה מת, כל הצמחים היו מתים. נמצא ששני כוחות מנוגדים משרתים אחד את השני, ולא זו בלבד, יוצרים אחד את השני. החום מעדה את המים מן הים, הוא גורם לעננים. הרוח מביאה את העננים ומורידה את הגשם. ועכשיו שתי כוחות אלה שיצרו את הגשם הם גם חסלים אותו. הרוח מייבשת אחרי זה את המים, והשמש מעדה אותו, ככה נייבש. נמצא שיש כאן שני הפכים שלמעשה יוצרים והורסים. החום של השמש יוצר את המים, והחום של השמש מייבש את המים. הרוח מביאה את העננים, משיב הרוח ומוריד את הגשם, והרוח מייבשת את המים ומאפשר את הקיום. אתה לאט לאט רואה שדברים שהם הפוכים הם למעשה קשורים זה בזה.